היה מיליון מתו. מיליון, לא הרבה, אה? וכולם בגלל הציונים. כולם בגלל הציונים. והם רצו לתת להם תמורת כסף, והם לא הסכימו לתת, ולא הרבה כסף. זה היה בערך 170 אלף דולר. בלבד. הצלת יהודות הונגריה, מי שכתב ספר על זה, זה הרב וייסמנדל. הוא ניהל את המסע ומתן, והוא עשה את הכל, ולא רק שהם לא רצו לתת את הכסף, מה? כן. מה, אתה לא מכיר את הספר של הרב וייסמנדל? כדאי לך לקרוא את זה. הוא מספר את זה בעדויות ברורות. הוא שלח, הוא הצליח להביא תמונות מהמחנות ההשמדה. והוא הצליח לתעד, והוא הביא דברים. הוא היה רב בחומרינסט, שכון, קורפיה, שמה. הוא קלט מההתחלה מה מדובר. הוא היה שם בשואה, והוא הצליח, הוא היה אפילו נכנס למחנות, יצא, הוא היה הצליח, עשה הרבה דברים. היה לו איזה... איך אומרים? והוא הביא מפות מסורטטות של כל הרכבות. כל זה. והוא הביא עדויות ברורות. והוא שלח מכתבים ברורים לכל ראשי הציונות בכל העולם. ושיעשו. ולא רק שהם לא עזרו לו, הם אמרו לו שאנחנו עוזרים ומגייסים כסף, וזרקו את המכתבים לפח. הוא דיבר, הוא שלח מכתב לויצמן, הנשיא, הנשיא המהולל. והוא העלים את המידע. ממש, הוא מספר דברים ברורים עם שמות. כן, חיים ויצמן זה היה, כן, הראשון. והם עשו מה לא עשו, הם אמרו שזה שמן המנוע של המדינה שתקום. עד שהוא קלט את זה, זה היה מאוחר מדי. אומר, הוא עשה איתם מסע ומתן והוא הגיע איתם, כמו שעשו את קסטנר, שהוא עשה את הרכבת הזאת, הוא תמורת כל יהדות הונגריה ניהל מסע ומתן, עם אמך שמו, עם אייכמן, והגיע איתו להסדר, על סכום פעוט ביותר. זה היה איזה 170 אלף דולר, משהו כזה, הוא כותב את הסכום שם. והציונים שיקרו אותו. אם הוא יודע שהם לא עוזרים לו, הוא היה שולח מכתבים למקומות אחרים והמגייס את הכסף. הם אמרו לו, אנחנו מגייסים את הכסף, וממילא הוא מחכה ומחכה, והוא לא מבין מה קורה פה. עד שהוא הבין שזה המצב. כן. בקיצור, זה מה שאומרים. מה? זה כזמן, זה עם מכתבים, עד שמכתב מגיע, אתה בולה ויחזור לו תשובה, אנחנו אוספים לך. הוא לא מבין מה קורה פה. כן, זה היה... עוול גדול היה שם. כן. הם היה להם עניין גדול, וגם ידוע, בן גוריון אמר שהוא מעדיף בפרה הולנדית מהולנד, מאשר שיהודים יבואו משם. הם לא רצו אותם, הם היו דתיים. הם רצו להקים מדינה חילונית. כן, ובזמנו היה את הכסף גם, היה להם הציונות, הם קיבלו את הכסף, אספו כסף, והם הלכו וקנו בזה את העצים של הכרמל. כן, את כל הנטייה של הכרמל עשו מזה, מהכסף הזה, ולכן הכל נשרף. כל הכרמל עשו על חשבון, במקום לקנות יהודים מהשואה. אדם עץ השדה, כן, שם יהיו עצים. ידוע שהם היו רשעים גדולים, אחר כך עם ילדי תימן, והשחיתות לא נגמרת עד לרגע זה, עד עכשיו, הכל ממשיך, כן, משחרים מסרים. כל מה שמנהלים מסע ומתן הרי זה עבירה גמורה, כמו שהרבי מלובביץ' אמר, שזה פסיק רשע בקרמי המומחה, שרק מתחילים לנהל מסע ומתן, מתחילים פיגועים. זה דבר שהוא ברור כשמש. כל עוד שאין מסע ומתן, שאתה מתעלם מהם, הכל שקט. רק אתה נותן להם, כמו שאומרים, מתחיל מסע ומתן, מתחילים הפיגועים והבלגנים. אז על מה אתה חירש? מה אתה עיוור? מה אתה מדבר? פעם, פעמיים, שלוש, עשר, עשרים, כמה פעמים ראינו את זה בעיניים? בלי סוף. שם ירחם עלינו.